שי חג'אג', יושב ראש מרכז השלטון האזורי, וגם כמובן יושב ראש מועצת האזורית מרחבים, שלום לך. שלום וברכה. אנחנו נפגשים ביום שבו אתם, התושבים, החקלאים, מגיעים לירושלים, עולים לבירה כדי להפגין, נגד הרפורמה של שר האוצר ושר החקלאות, נגד רפורמת החקלאות. תראה, אנחנו לא נגד רפורמה בחקלאות, אנחנו נגד הדרך שבה היא מבוצעת. לא יכול להיות שרפורמה כל כך מקיפה שתשפיע על תושבי מדינת ישראל ל-50 שנים הקרובות, תעבור בחוק ההסדרים. זה לא ראוי, זה לא נכון. אז מה הבעיה? על מה אתם מפגינים? אם לא על הרפורמה, אתם אומרים, אנחנו בעד רפורמה, אנחנו בעד שתהיה הוזלת מחירים, אז מה הבעיה? אנחנו חושבים שמשרד החקלאות מפספס פה, ובעצם, במקום לטפל בבעיה האמיתית שגורמת לעליית המחירים לתושבים שלנו, הוא הולך לחוליה החלשה דווקא, שזה החקלאים. אנחנו בעד תושבי מדינת ישראל, אנחנו רוצים להוריד את יוקר המחיה. הבעיה הקיימת, האמיתית, היא בפערי התיווך, היא ברשתות השיווק, לא אצל החקלאים. העליתי אצלי בפייסבוק, ואת זה אתם יכולים לראות, חשבונית שחקלאי מעוטף עזה, שעבר את שומר החומות, ועבר את הקורונה, הוא מקבל חצי שקל לאבטיח, למלון ולקרוב. אני עוד לא ראיתי מישהו שקנה קרוב או מלון או אבטיח בשקל. בשקל, נגיד שהרוויח פי שתיים, גם את זה לא. זאת אומרת שפערי התיווך נמצאים ברשתות השיווק ולא אצל החקלאים. אז אנחנו מוכנים לרפורמה, רוצים לעשות אותה מדורגת ונכונה, ולא כיפחת חרב. בוא נסביר רגע לצופים שלנו שצופים בנו והם לא מבינים עד הסוף על מה ההפגנה ומה הרעש סביב הרפורמה הזאת. מה הרפורמה באה לומר? אני אסביר. הרפורמה אומרת שני דברים מאוד מאוד חשובים. אחד, זה פתיחת השוק ליבוא פראי, ללא שום מכסה מגן. דרך אגב, אנחנו מוכנים להורדת המכסים, אבל אנחנו רוצים גם תחרות הוגנת. כשמבקשים מאיתנו להתחרות בטורקיה או בעזה או בירדן, שם מחיר המים הוא אפס. אצלנו מחיר המים הוא 2.5 שקלים לקוב. וכשאצלנו עובד זר עולה 10,000 שקל לחודש, בטורקיה עולה 200 דולר לחודש. האם זאת תחרות הוגנת? האם ככה אנחנו משמרים את החקלאות? עכשיו, מי מגדל חקלאות? מי שמגדל חקלאות זה הפריפריה, זה עוטף עזה. 70% מייצור העגבניות בישראל זה עוטף עזה. מי מייצר את הביצים? אלה שיושבים על גבול לבנון. אם הם לא יישבו שם, אני צריך להביא גדודים ופלוגות שיישבו שם בגבולות האלה. זה מה שמדינת ישראל רוצה? מי יושיב את האנשים האלה בגבול הלבנון? אותה ממשלה. אז על מה אנחנו רבים? אנחנו אומרים, בוא נשמר את החקלאות, בוא נטיב עם תושבי מדינת ישראל, תראה מה יקרה. נניח שיפתחו את היבוא, אוקיי? אז חצי שנה היבואנים באמת יורידו מחירים, ואז תיעלם החקלאות במדינת ישראל, כי לא נוכל להתחרות, ואחר כך הם יהיו מונופול. הם יעלו את המחירים הרבה יותר גבוה ממה שהם נמצאים. אבל שר האוצר, אביגדור ליברמן, אומר, גם היום בפתח ישיבת הממשלה שצריכה להשאיר את התקציב, אנחנו לא ניתן לחקלאים להיפגע, אנחנו נשמור על החקלאים, אבל לצד זאת אנחנו כן נפתח את הגבולות, נפתח את היבוא, ואז ככה תהיה תחרות, והמחירים ירדו בגלל התחרות הזו. כן, אבל מי שבקיא בפרטים, ואני קצת בקיא ברפורמה, מדברים על תמיכה ישירה, כאילו בתמורה להורדת המכסים. אז גם אם מדברים על 100 שקלים לדונם או 200 שקלים לדונם, וחקלאי ממוצע יש לו 40 דונם, אז אתה מבין שהוא יקבל 4,000-8,000 שקל לשנה. זה לא יפתור לו שום בעיה ולא ייצור תחרות אמיתית. רוצים לעשות רפורמה? בואו, שבו איתנו. ההגנה הזו ששר האוצר אומר על ההגנה והשמירה לחקלאים, זה לתת פשוט מענק או כסף לחקלאי, אבל עדיין כן, התחרות אבל כסף הזאת תימשך, וזה לא עוזר. הפער הזה של המענק הזה, אני קורא לו מענק, כן, הפער הזה של המענק הוא לא משתלם. יותר גרוע, הוא מענק שהוא בעצם לעג לרש, כי אם הוא יקבל 4,000 או 8,000 שקל לשנה, שימו לב, לא לחודש, לשנה, אני לא רואה איך זה פותר בעיה, בטח ביצירת תחרות. אני קורא מפה לשר האוצר ולשר החקלאות, בואו שבו איתנו, בואו ננהל מסע ומתן אמיתי. זה לא קרה עד היום, שי? הם ישבו איתנו פעמיים שלוש, אבל לא באמת באו בנפש חפצה כן לשנות. הם רוצים להוריד את התכנון בביצים, הם רוצים לעשות... אתה רואה את הממשלה הזו, ממשלה שחדשה, ממשלה שפועלת כמעט חודשיים, מה מביא את שר האוצר לעשות רפורמה כזאת דווקא בחקלאות? האמת, זו שאלה מדהימה, כי אני חושב שהעניין יוקר המחיה העיקרי הוא הדיור. שימו לב כמה שילמנו שכירות לפני שנתיים שלוש, כמה היום אנחנו משלמים, כמה עלתה דירה לפני שנתיים שלוש, כמה היום אנחנו משלמים. במקום להתעסק שם ולהגיד משרד האוצר, צריך להגיד נכשלנו, נכשלנו בדיור, בוא נטפל בו כמו שצריך, אז הולכים לחוליה החלשה לחקלאות, כי אז זה גם נראה טוב בטלוויזיה, מורידים מכסים, מאפשרים יבוא, זה לא ייצר תחרות אמיתית, זה יפרק את החקלאות במדינת ישראל, ותזכרו איפה יושבים החקלאים.
בגבולות המדינה, שם אנחנו מגדלים את התוצרת הזאת. צריך לומר ביושר של החקלאים בישראל, יש הרבה קשיים, אם זה בחקלאים, אם זה, אתה יודע, גם כמות הגשמים שלא יורדת כאן מספיק, אם זה החקלאים אצלכם באזור שלכם של עוטף עזה שסובלים מבלוני התבערה, הכל ברור, הכל ידוע, וגם אתם אומרים, אנחנו מסכימים להוזלת המחירים, הרצון שלנו להוזלת מחירים, אתה נותן לנו את הדוגמה כאן של החקלאי מעוטף עזה שמוכר אבטיח וכרוב בחצי שקל, אבל כאמור אנחנו לא קונים את זה. אז מה כן צריך לעשות? אז אני אומר, בואו נעשה פיילוט של 2-3 ענפים, נוריד בהם את המכסה מגן, נבחן אותם עוד שנה, נראה מה ההשפעה על המשק. אם באמת יש השפעה והורדת מהירים, נלך ל3-4 הבאים, וכך הלאה. לא ניצור מצב שבו החקלאות ביום אחד קורסת. זה משהו שמדינת ישראל לא יכולה לרשות לעצמה, בטח לא בשנת קורונה. ראינו בשנת הקורונה, אני זוכר בסבב הראשון של הקורונה, אני עשיתי כנס גדול של כל המגדלים, של כל החקלאים, כולל משרד החקלאות, כדי לוודא שאנחנו יכולים לספק את המזון, כי שדה התעופה נסגר. האם זה מה שאנחנו רוצים, להיות תלויים בהספקת יבוא של מזון טרי ממדינות סביבנו? אני זוכר להיות תלויים בארדואן? בגל הראשון שדיברו על זה שאין ביצים, יש מחסור בביצים, אנשים הסתערו על רשתות השיווק לקנות ביצים, וזה למעשה מה שאתה אומר, אם אנחנו לא נמצא כאן, ואם אנחנו לא נגדל כאן בישראל, שנת הקורונה היא זו שככה העירה לנו את תשומת הלב לעניין הזה, אם לא נגדל כאן את היבול שלנו, את התוצרת החקלאית שלנו, אנחנו יכולים בקלות להגיע למצב שלא יהיה לנו כניסה מחול, כי אולי יחרימו אותנו או אלף ואחד דברים. דרך אגב, לא רק קורונה, יכול להיות מחר טילים, מחר מהיזבאללה או מעזה, ושדה תעופה שלנו סגור. אני לא יודע מה נוכל פה אם לא יהיה לנו אלטרנטיבה של חקלאות מקומית אמיתית. עכשיו אני אומר לכם בכנות, אם הרפורמה הזו תעבור, הראשונים שיחגגו על הכיסאות ועל השולחנות ירקדו, זה חקלאי טורקיה, ירדן, מצרים, עזה. זה מה שאנחנו רוצים. האם לא כדאי לנו לשמר את הגבולות שלנו? לשמר את החקלאות שלנו, להטיב עם עם ישראל, כי בסוף זה לא החקלאים. אני אומר לכם שזה טוב לתושבי מדינת ישראל שתהיה פה חקלאות, וחקלאות טובה. עשו את זה קודמנו, מקימי המדינה ידעו להעריך מה זה חקלאות, ולצערי הממשלה הזו, כפי שזה נראה כרגע, לא נראה לי שהיא הולכת בכיוון הנכון. הרי יצא לך לראות רעיון אצל העמיתים שלנו בחדשות 12 בין חקלאי לרשת השיווק, בעלים של רשת השיווק הגדולה בישראל, לדעתי. רמי לוי, התקפות אחד של השני? זה פשוט מדהים, האגרסיביות שראינו מצד בעל הרשת. כשהוא אומר שקרן, לא שקרן, אני אומר, אל תבחנו אותי ככה. כנסו לפייסבוק שלי, תראו את החשבוניות. החשבוניות מדברות בפני עצמם. אבל מה הטענה שלו שהוא אומר לחקלאי שיושב שם באולפן שהם שקרנים, שהוא שקרן? יש לו אינטרס מאוד ברור לשמור על המונופול שהוא קיים בו. יש פה 3-4 בעלי רשתות במדינת ישראל, שהם בעצם קובעים את המחיר לחקלאי. זה לא הפוך, זה לא שהחקלאי אומר, אני רוצה לקבל 3 שקלים על קילו עגבניה, תספק לי. הוא אומר לו, אני רוצה לקנות עגבניה שלך ב2 שקלים, אתה רוצה לספק לי, אתה לא רוצה, אל תספק לי. למה? כי מאפשרים לו אלטרנטיבה מעזה או מטורקיה וכו', או בקרטלים כאלה ואחרים שאנחנו יודעים איך זה עובד. אז אנחנו חיים את השטח, אנחנו רוצים את טובת תושבי מדינת ישראל. אפשרו פה חקלאות, שימי לב גם מה אנחנו אוכלים. אוכלים פה תוצרת טובה, טריה, מפוקחת, שאנחנו יודעים באיזה מים השקו אותה, באיזה ריסוסים ריססו. לעומת זאת, מה שאתה מקבל מעזה או מטורקיה, אין לך מושג מה אתה אוכל. אני לא הייתי מאפשר לבן שלי לאכול בננות שיבואו מחול. אתה יודע למה? כי כל הבננות שבאים מחול מרוססים בזרחן. לעומת בננות בישראל שלא מרוססים בשום דבר. הם גדלים טבעי. האם אנחנו רוצים לאכול בננות עם זרחן? זה מה שאנחנו רוצים לתת לילדים שלנו? וזה מה שיקרה, כי מה יקרה? אם יאפשרו כניסה של בננות, או אננס עכשיו מחוץ לארץ, הם יכניסו מזיקים, ונצטרך פה לעבור לריסוסים. נעבור לריסוסים, גם נרוס את החקלאות המקומית. לא בטוח שזה מה שעם ישראל רוצה. כן, אז אנחנו מבינים את הפער הזה בין התיווך לבין החקלאי, בין בסופו של דבר כמה אנחנו הצרכנים משלמים בסופו של דבר. ומה, אביגדור ליברמן כשר אוצר, קל לו יותר אתה יודע, לא לפגוע באופן ישיר בנותן רשתות, שאמרת 4 רשתות גדולות, אבל כמובן ישות, אבל הן הגדולות והחזקות, לא לפגוע בהן באופן ישיר, אז הוא אומר, אוקיי, אני אפתח את הגבולות של ישראל ונביא שם, גם זה פוגע בהן, אבל זה לא פוגע בהן מספיק. תראה, אני חשבתי באמת, בדרך לירושלים, חשבתי, רגע, למה עושים את הדבר הזה? הרי ברור לכולם, כל בר דעת מבין שהתוכנית הזו בטח לא עושה טוב בסוף עם הצרכן הישראלי. מה הסיפור? למה עושים את זה? להגיד לך שקיבלתי תשובה? לא. כי כל בר דעת וכל כלכלן מתחיל מבין שברגע שמי שייבא זה אותם 3-4 בעלי רשתות, הופ, חזרנו לאותה נקודה. עכשיו,
הרי מביאים עגבניות. אבל גם הם בסופו של דבר יכולים להיפגע מהעניין הזה. הם לא יכולים להיפגע, כי אם הם ישלטו בכל היבוא, אז הם יקבעו את המחירים, הם יקבעו את אחוז הרווח שהם רוצים להרוויח, ולכן אין להם עניין. מבחינתם זה טוב להם שיפתח היבוא, כי אני לא אתחיל לעשות יבוא, אבל אם יש להם אפשרות מחירה, אז גם ישתלם להם לעשות יבוא. ולכן אסור לתת לדבר הזה לקרות. והיום אנחנו עולים לירושלים, בארבע נפגשים בלטרון, בחמש יוצאים לדרך, בשערה גדולה וארוכה. כן. אנשים באים ממעלה יוסף, מקצה הארץ, מגבול הלבנון וגבול עזה, כדי למחות נגד הרפורמה. אומר ראש הממשלה נפתלי בנט שמדובר ברפורמה טובה, אומרים אחרים בממשלה הזו, בעיקר אותם אנשים שמגיעים מהרקע החקלאי, כמו סגן השר אלון שוסטר, שמו האזור שלכם, ומרב מיכאלי, שרת התחבורה, שאתה יודע, מפלגת העבודה, מפלגה שורשית של אנשים שבאים מהקיבוצים ומהחקלאות עצמה. כל אלה מתנגדים לעניין הזה, אבל אנחנו רואים אחרים שתומכים. אם תשים לב, כל הלובי החקלאי, ועשינו כנס כזה ביום שני שעבר, כל מי שמבין בחקלאות וחי חקלאות וגדל במושבים ובקיבוצים, מבין שהרפורמה הזו לא טובה. לא, עוד פעם, לא בגלל שהיא לא טובה לחקלאים. היא קודם כל לא טובה לעם ישראל, לתושבי מדינת ישראל. את זה צריך להבין. ואני חושב שהם מבינים את זה טוב, וזה עבר גם לבני גנץ שישב איתנו, ועבר לכל ראשי המפלגות, ונכנסנו סיעה-סיעה והסברנו. דרך אגב, לא הייתה סיעה אחת בבית הזה שאמרה, אוי, אתם טועים, זה לא נכון. לא הייתה סיעה אחת, כולל ימינה. כולל ימינה שישבנו איתם. זאת אומרת שבתוך תוכם הם מבינים שזה לא טוב, רק יש עניין עם שר האוצר שכנראה רוצה להעביר תקציב, ולא רוצים להפיל ממשלה בגלל זה וכו' וכו'. אבל אני מצפה מחברי הלובי החקלאי שתירד להם היד, שלא ירימו יד בעד. כי זה המשמעות, זה הרס החקלאות, הרס מדינת ישראל מבחינת היכולת לייצר את התוצרת באופן עצמאי. אנחנו לא חיים פה באיזה באמת מדינה אירופאית שהכל טוב מסביבנו. בואו, תראו איפה אנחנו חיים, מי מסביבנו? מי חי סביבנו? מאיפה אנחנו רוצים להביא את הסחורה? כן, כך שבקלות למעשה, דיברנו על זה קודם לכן, בקלות יכולים לסגור את הגבולות בתקופה מסוימת, ואותו יבול וייצור לא יגיע לכאן לישראל. עכשיו תבין עוד משפט חשוב שאני רוצה להגיד, כי אומר משרד הזה, טוב, אז נבחן את זה בהמשך ונראה מה המשמעות. משק שנסגר לא ייפתח. משמעות של משק שנסגר במדינת ישראל, שהוא לא ייפתח גם עוד 100 שנה. וזה אסור לתת למשקים לקרוס, כי ככל שיקרסו יותר משקים, המשמעות היא של ביטחון המזון פה. אתה יודע לומר לנו כמה משקים נסגרו בתקופה האחרונה? יש משקים שנסגרו, לא מעט משקים שנסגרו, מצד אחד, מצד שני יש גם משקים שמתפתחים. ולכן אנחנו צריכים לעודד, כן, ברפורמה יש גם דברים טובים, כי רוצים לעודד מחקר ופיתוח, רוצים לעודד הכנסת טכנולוגיות חדשות, אנחנו בעד. בגלל זה אני אומר שהרפורמה בכללותה היא לא רק לא טובה. כן, בוא נעשה אותה בצורה חכמה ונכונה. תביאו את זה לחקיקה ראשית, נשב, נדון, נסכים על הדברים ונביא לכנסת. מה עץ עליהם הדרך להביא את זה בחוק הסדרים. שר האוצר ליברמן, אני רוצה לשאול אותך שאלה פוליטית, כי שר האוצר ליברמן, בשבתו כיושב ראש ישראל ביתנו במסע ומתן, התעקש על תיק החקלאות. למה זה? שזה, דרך אגב, היה נראה לא נורמלי לכולנו, כי מה לליברמן ולתיק החקלאות? עכשיו אנחנו מבינים שכנראה הוא הבין שכשר האוצר יהיה לו קל להעביר רפורמה בחקלאות, שגם תיראה טוב לכאורה לתושבי מדינת ישראל. אז כמו שאמרתי קודם, זה לא טוב לתושבי מדינת ישראל, זה לא יוזיל את המחירים. כן. נהפוך הוא, אתה יודע מה? עשו רפורמה בטונה ובבשר. אני לא זוכר שהמחיר ירד בטונה, ולא ראיתי שקנינו קילו אנטריקוט ב-100 שקלים. עדיין האנטריקוט ב-180 ו-200 שקלים. אז בוא נבחן את עצמנו. בוא נדבר, שי, על התמונות שראינו השבוע מההפגנות השונות, בעיקר באזור צומת הגומה בצפון, של אותם חקלאים שזורקים את הביצים. אתה יודע, זה תמונות באמת קשות שרואים את הדבר הזה. וגם החקלאים שזורקים יבול כמו בצל ופירות וירקות. זאת תמונות מאוד קשות שרואים את העניין הזה, כי אתה רואה את התמונות האלה, אתה אומר, מחאה, ככל שמחאה תהיה לגיטימית, לא חבל על אותו ייצור? אז אני אומר בשם ההנהגה של החקלאים, אנחנו מתנגדים לזה והתנגדנו מלכתחילה, זה פשוט מי שעשה את זה, זה יוזמה מקומית, והם עשו את זה באמת מדם ליבם. אנחנו מתנגדים לזה, אם מישהו רוצה להביא תוצרת, נחלק אותם בחינם בסקיות לנהגים שמתעכבים בפקק כתוצאה מההפגנה שלנו, זה מה שהנחינו את החקלאים היום, וזה מה שיהיה בעזרת השם, אנחנו נגד זריקת תוצרת, זה לא מכובד, לא מכבד לא את התוצרת, לא אותנו כחקלאים ולא את עם ישראל. ולכן זה לא יקרה שוב, אני מקווה מאוד, אלא אם כן באמת חקלאי ישתגע, אין לנו שליטה על כל חקלאי וחקלאי, צריך לזכור את זה. בוא נדבר לקראת סיום, אמרנו יושב ראש מועצה אזורית מרחבים,
בעוטף עזה, במצב שלכם כרגע היום, בימים האלו, כשאנחנו שומעים את ראש הממשלה, ואת ההנהגה החדשה, צריך לומר, אומרת דין בלון כדין רקטה, דין רקטה על תל אביב כדין רקטה לעבר העוטף. אתם רואים? משהו השתנה? אני חייב להגיד גם מילה טובה לממשלה הזו. בעניין הזה, הם מתנהגים יותר טוב מהממשלה הקודמת, כי הם מתייחסים באמת לשריפה של שדות כמו ירי של רקטות, והם תוקפים בעזה על כל שריפה כזו. עכשיו שתבינו, אנחנו חקלאים, כששורפים לנו שדה, זה לא רק הנזק הכלכלי, זה פשוט קורע את הלב לראות את הדברים האלה, את המראות האלה, ולכן אני יכול רק להודות לממשלה הזו שלפחות כרגע, עד עכשיו, המדיניות היא כזו שכל ירי, כל שריפה של שדה, ואו ירי כזה או אחר נהנה מיד בתגובה של צהל. אני מקווה שעוד יחריפו את התגובה כדי שהצד השני יבין שלא משתלם לבצע את הפעולות האלה. הנה, אז דיברנו גם על הנושא הזה. שי חג'אג', ראש מועצה אזורית מרחבים וגם יושב ראש מרכז השלטון האזורי. תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה לכם.